זה ממלא אותך, זה נותן לך כוח, ובאמת, שאתה יכול לתת יותר, יש לך לתת יותר, ואתה יכול לתת יותר כל הזמן. מה זה יסודות חזקים לעסק? אז זה משהו שאני גם כן מפענח אותו, כשכולם אומרים קודם. טוב, אז יום ארבע, סרטון ארבע, בעיקר יצאתי קצת להתאוורר, והאמת זה כיף, הנה היום יום ראשון, תחילת שבוע, כולם בלחץ בעבודה, אז להתחיל את השבוע בלי לחץ, בכיף, נכון, יש לקוחות, יש זה, הכל מחכה, הכל תמיד לחוץ, לא יצא לי מצב שאף לא היה איזה משהו לחוץ, אבל זה אחד הפריבילוגיה בדברים האלה שגורמים לך לאהוב את מה שאתה עושה, שבאמת יש לך את האפשרות של לעצור הכל, לקחת רגע פסק זמן, להתחיל את השבוע איך שאתה רוצה, ליהנות מהרגע, לנוע קצת, למלא מצברים. תאמינו לי, כשאתם מלאים במצברים, אחרי זה התפוקה שלכם כל כך תגדל, ושלי בכל אופן, כשאני מלא, אני פתאום ביום אחד, יומיים טיילתי, ואז ביום אחד אני תופק מטלות של שבוע. וכן, זה ככה, לאהוב את הלקוח, זה נותן לך, ממלא אתך מצברים, אתה... בשלב מסוים, אם אתה כל הזמן עובד ועובד ורץ ולחץ ועובד ולחץ וכל הדבר הזה, אתה מגיע לצד שזה מדכא אותך, ואתה, זה מושפע קודם כל ישר על הלקוח, על הביצועים שלך, על העסק. כשאתה לוקח לעצמך את הפסק זמן הזה, רגע לטעון מצברים, כל אחד בדרך שלו, אני לא אומר שלטייל זה מה שחשוב, אבל כל אחד בדרך שלו. באמת הטיולים זה משהו שמוסיף המון, זה התחלתי בשנתיים האחרונות לעשות את זה על בסיס קבוע, וכן, זה ממלא אותך, זה נותן לך כוח, ובאמת כשאתה ממלא אנרגיה והלקוח בא אליך, אתה גם יעיל יותר, אתה אוהב אותו, אתה לא שונא אותו, הוא לא מדכא אותך, אז אתה יכול לתת יותר, יש לך לתת יותר ואתה יכול לתת יותר. אז זה השיחה להיום, באמת לקחת את המצב, להחליט מי מנהל העסק, העסק אותי או אני אותו, יותר נכון, מנהל זה לא המילה הנכונה, אלא מי מוביל את העסק. כל עסק, לא משנה, מי מוביל אותו, הוא תמיד צריך להיות לפי דעתי הבן אדם עם האנרגיות, ואחד מיסודות בעצם, אחת השאלות שעולה לי כל הזמן, מה זה יסודות חזקים לעסק? אז זה משהו שאני גם כן מפענח אותו, כשכולם אומרים קודם כל, צריך יסודות חזקים לעסק. אוקיי, מה זה? דבר אחד אני כן יכול להגיד על עצמי בעצם, זה האנרגיות והמוטיבציה והכוח, ולהתראין מחדש ולא להישחק, וכן לשחק, להבין שאנחנו במרתון ולא בספרינט, סוג של לקחת הדברים בפרופורציה, לעשות אותם נכונים. זה שאתה עושה פתאום לחץ ואז נופל, זה לא מקדם שום דבר, אבל כשאתה עושה בהמשכיות ובהתמדה לאורך זמן ומחושב, ולא סתם עושה דברים בהתמדה בלי לחשוב, אלא באמת עוצר ועושה מחשבה ותכנן מסלול מחדש, מה שנקרא, או שבדיקת יעדים, או שבדיקת דרך, הפעולות שאתה עושה אחר כך הן הרבה יותר טובות ומקדמות אותך, מאשר פעולות שאתה עושה סתם על בסיס קבוע, רנדומלי, או מתוך שחיקה וחובה וכל הדבר. טוב, מספיק לחפור חבר'ה, יום ארבע, סרטון ארבע, אוהב אתכם, אוהב אותי, בעיקר אני צופה בזה, אז ביי בינתיים.